אל תקרא לי היפוכונדר. היפוכונדריה, מחלה חשוכת מרפא, מאת זאביק זהבי. היהפוך היפוכונדר אורו. האור גלוי וידוע, וזה לא עניין של רצון, הוא הגבול שבין הפנימיות שלנו לבין העולם החיצון. זהו האיבר הכי גדול בגופנו, אם להיות ענייני, אבל רק ההיפוכונדר מתייחס אליו באופן שקול ורציני. האור אמנם חוסם כמיטב יכולתו מפני חדירה פנימה של גופים זרים, אבל הוא רך ועדין ופגיע יותר מכל האיברים, והוא מועד לפריחות ולכל מיני פציעות, והוא תמיד חשוף לפורענויות כגון אבעבועות. וההיפוכונדר, שבסך הכל הוא אדם בעל ידע רחב ולעיתים גם נאור, יודע ששחין וגרדת ואקזמה ופסוריאזיס הם סוג של פשיטת אור. ושנמשים לא טוב להם בשמש, ושיבלות הן גידול סרטני, ושנקודות חן, כמו שכבר ציינו, עושות אותו עצבני, וששומה, משום מה, המכונה פלולה, היא בכלל פיגוע חבלני, ושהתרגשות עושה לו אור ברווז, ושצביעות עושה לו חררה, שזה נורא. בקיצור, ההיפוכונדר רואה רק אור בקצה המנהרה. לך תסביר לו שכל התופעות האלה, וזו עובדה, משלמות את הוולבו שבה רופאי האור באים לעבודה. ולך תסביר לו שבעיקרון אקזמה וכל השאר הם סוג של חלודה, ומה שחלודה עושה לוולבו, עושה האקזמה לאור ובשקידה. לרופא האור, דרך אגב, כדי שיחשבו שהוא רופא אמין, קוראים רופא אור ומין. ואכן, יודע כל היפוכונדר שהאור שלנו גדול ורחב וזמין, הוא אור ירוק והזמנה רשמית לשורה של מחלות מין. שההיפוכונדר קורא להן בחיבה, כן, בלי לרטון, מחלות של העולם התחתון. מכיוון שהוא פוחד שדווקא אצלו הן יבואו לידי מימוש, הוא מכסה בניירות את האסלה בבית השימוש, כי הוא קרא באיזשהו מגזין רפואי שווירוס ההרפס, שנקרא בעברית זחלת, יכול לחיות עד 3 שעות מחוץ לגוף, על מושבי בתי שימוש או על ידית של דלת. הוא גם קרא שאגבת, זיבה ואיידס עוברות דרך מגע מיני, ושלא צריך להיות היפוכונדר כדי לחטוף איידס, שזה ממש קטלני. כשכל אדם הנזקק לעירוי דם יכול להידבק באופן עקרוני, כלומר המסקנה המתבקשת, וזה מידע אמין, היא שלא צריך לעשות סקס כדי לחטוף מחלת מין. מצד שני, אם אתה חובב אורגזמות, היפוכונדר יקר, ועומד על שלך, עשה אהבה, כמו שוודי אלן אומר, עם האיש שאתה הכי אוהב, כלומר, עם עצמך. או שתיכנס למיטה עם היפוכונדרית כמוך, אבל שלא תהיה פה הפקרות, ותעשו את זה כמו קיפודים, בזהירות. ונסיים בבדיחה הנלוזה מאזן הנחות. שאלה, למה היפוכונדר לא מקיים יחסי מין? תשובה, כי הוא מחכה שתרד הנפיחות. ההיפוכונדר פוחד מהמוות פחד מוות, חולם עליו חלומות ועוזה עליו הזיות. והשאלה שכל הזמן מנקרת במוחו היא, דוקטור, כמה זמן נשאר לי לחיות?
האנשים המתקראים בריאים ישימו שאלה כזאת בצד. לא פלא, אבל ההיפוכונדרים חושבים על זה כל הזמן, כי איזה מין חיים אלה? הבוחן הקל שלהלן יגלה להיפוכונדר מה יעלה בגורלו אם יענה על כל השאלות בכן או לא. האם אתה מגדיר את עצמך טיפוס מודאג? האם אתה נוהג לשיר "יש לי יום יום חג"? האם אתה מרגיש הרבה פעמים שלחץ הדם שלך עולה? האם אתה חושב שהסקס שלך לא ממש מעולה? האם עישנת מימיך חשיש, סיגריות או מקטרת? האם מישהו במשפחה שלך מת ממחלה ממארת? האם אתה רואה לפחות פעם בשבוע רופא או אחות? האם אתה אוהב את השיר "כואב אבל פחות"? האם אתה גולש הרבה באתרים של רופאים ורפואה? האם התעמלות וספורט עושים לך הרגשה נפלאה? האם אתה פוחד להשתזף בחוף הים? האם אתה מרגיש תמיד לחוץ או מאוים? האם השתמשת פעם בדאודורנט או בתרסיס נגד חרקים? האם שתית אלכוהול או בירות או יינות מתוקים? האם אכלת פעם סושי או בשר אדום ונע? האם אתה מקפיד לשיר בפסח את "מה נשתנה"? האם אתה סובל משחפת, מקצרת או מסוכרת? האם אתה נגוע באיידס, צרעת, דבר, שכין או כל מחלה אחרת? האם אתה לוקח כל יום איזה כדור או איזו תרופה? האם אתה חושב שהיפוכונדריה היא רק שאלה של השקפה? כדי לבדוק את עצמך, או נגיד את זה אחרת, כדי להתעדכן, ספור תחילה את התשובות שענית עליהן כן. תן לעצמך 3 נקודות לכל תשובה כזאת, אפשר גם להתגמש, ועכשיו חלק את הסכום היפה שקיבלת ב5, הכפל את מה שקיבלת במספר המזל הידוע 7, וזה יהיה הגיל הכי גבוה שתגיע אליו בדרך הטבע. מכאן והלאה הכל יכול להיות. הנה לפניך כמה אפשרויות. אם יתברר שלפי החישוב הזה אתה בעצם כבר מת, רוץ לרופא בדחיפות וספר לו את כל האמת. אם אני תקן על כל השאלות, אל תטרח לחשב את התוצאה. ממילא לא תזכה לחיות עד לשנה הבאה. אם ענית לא על כל השאלות, זה קורה לפעמים, יהיו לך חיים מאוד ארוכים ומאוד משעממים.